שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אנחנו במספר 308 בברול סטארס. היום חברים אנחנו הולכים לסיים את הברול פאס, להשיג את הסקין האחרון שחסר לי של בובספוג, בעצם הסקין של סקווידוויד. וזהו חברים, השגתי את כל הסקינים מהאיבנט המטורף הזה של בובספוג, והיום אנחנו הולכים בעצם לשחק עם הסקין של מורטיס ולהעלות אותו לרמה 25, בעצם 750 טבעיים. קיצור, סרטון מטורף, ולפתוח כמובן כוכב אגדי מהברול פאס. לפני שמתחילים אני רוצה להזכיר לכם שמחר בשעה 5 בערב אני וקפטן בן מגיעים לאירוע ברול סיטי מטורף באשדוד בסינמה סיטי. אז אם אתם אוהבים ברול סטארס, אוהבים אותי, אוהבים את קפטן בן, רוצים לשחק איתנו, רוצים להצטלם איתנו, רוצים לזכות בפרסים, אז שיהיה לכם קישור לרכישת כרטיסים למטה בתגובה מוצמדת. נשארו באמת כרטיסים ממש ממש בודדים. זהו, לפני שמתחילים אני מאוד אשמח אם תוכלו להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון שלי. בואו נתחיל. אוקיי חברים, מה אנחנו במספר 308 בברול סטארס. היום חברים אנחנו הולכים לסיים את הברול פאס. כמו שאתם רואים, סיימתי את כל המשימות. אנחנו הולכים לפתוח כוכב אגדי ולהשיג את הסקינים החדשים של סקווידוויד. האמת שזה סקינים מאוד מגניבים, ואנחנו הולכים כמובן לשחק עם סקווידוויד היום בסרטון ולהעלות איתו גביעים. בואו נראה כמה גביעים יש לי עם מורטיס. את האמת שאני לא זוכר. אוקיי, יש לי איתו 500 גביעים ויש לו מרית רמה 3. מרית רמה 3 לא רע בכלל. דרך אגב, אתמול בסרטון עקפתי את קפטן בן בכמות גביעים שיש לי. אחרי זה ראיתי שהוא העלה פוסט שהוא עקף אותי בחזרה, אבל אם תראו עכשיו, אתם רואים, אני מתחיל לפתוח פער. עדיין לא משמעותי יותר מדי, בערך 150 גביעים, אבל אל תדאג, קפטן בן, אני אשאיר לך אבק, לפחות 1,000 גביעים פער, סמוך עליי. זה יקרה. בכל מקרה, בואו ניקח סמל שחקן. כולם נתייג את קפטן בן בסרטון, שיראה שאני הולך לעקוף אותו בכמות גביעים. אוקיי, סטארט-אפ ראשון, רר. בואו נראה אם יצא לי עוד אגדי מעבר לאגדי שיש, והסקין של סקווידוויד. אוקיי, זה הסקין הוורוד, נכון? אני לא יודע איזה צבע הכי יפה. בכללי הסקין הזה מאוד יפה, ואת האמת שעכשיו הסקתי בעצם את כל הסקינים של בובספוג. יש לי את כולם. די מטורף. די מטורף שאשכרה יש לנו את כל הסקינים של בובספוג. אני לא... יכולתי להיות הראשון בארץ אם הייתי מבזבז יהלומים והייתי קונה את כל הסקינים, אבל יש לי אשכרה את כל הסקינים של בובספוג. יש לנו את הסקין של פלנקטון, שזה דאריל. יש לנו את הסקין של מרק רב, שזה דיק. יש לנו את הסקין של ג'סי, איפה ג'סי? ג'סי. יש לנו את הסקין של בובספוג, של אל פרימו. יש לנו את הסקין של ג'סי. סקין של ג'סי. ויש לנו את הסקין של פטריק, של באז. ועכשיו קיבלנו את הסקין של סקווידוויד בעצם. כל הסקינים של בובספוג. תכתבו לי בתגובות מה הסקין שאתם הכי אוהבים. אני לא יודע, אני מתלבט בין הרבה סקינים. נראה לי השחור הכי יפה, נכון? או הלבן. הלבן מרגיש לי חגיגי מדי. השחור גם, לא יודע, השחור נראה כמו מורטיס רגיל. יודעים מה, אני אהיה עם הלבן. הלבן נראה לי הכי יפה. נראה לי הלבן הכי יפה. וחבר'ה, let's go. ובואו נראה איזה מכנס מרובע זה בעצם התואר שקיבלנו מהברול פאס, שזה תואר מכובד ביותר. וחבר'ה, אני לא אפתח אתכם יותר מדי, אני אפתח את האגדי עכשיו. בואו נראה האם יצא לי משהו טוב או שלא. כנראה יצא לי קרדיטים, לא יודע למה יש לי הרגשה קרדיטים, למרות שאני רוצה סקין חדש. בואו נראה מה יצא לי מהאגדי הזה. 3, 2, 1, סקין חדש. וואו, אוקיי. אוקיי, לטס גו. לטס גו, סקין של ריקו, אגח לילית. וואו, תראו את הדבר הזה שיש לו פה בבטן. וואו, מלא, אוקיי, הוא נראה קטלני. בואנה, סקין קטלני, חבר'ה. סקין מטורף של ריקו. אהבתי, אהבתי מאוד את הסקין. תכתבו לי אם גם אתם אוהבים את הסקין. נראה לי סקין מאוד מגניב. סקין מאוד מגניב. זהו חברים, אנחנו עכשיו הולכים לעלות כמה שיותר גביעים עם מורטיס. קודם כל בוא נעשה איתו משחק כדי לראות את הסקין בפעולה. אני לא זוכר איך הוא נראה. בואו נעשה, מה יש פה בכדור ברולר? אוקיי, המפה הזאת היא די סבירה. נוקאוט גם
טוב, בואו נעשה איתו קודם כל בדג מדוזות כדי לראות את הסקין. לא יודע למה בא לי לדוג מדוזות. יש לי הרגשה שהקלרינט שלי יכול להשמיד את המדוזות. Okay, כרגע אנחנו עם בז וטיק, אוקיי, בז וטיק לא רואים בכלל, יש להם את קולט, ספו ומיקו. Okay, בואו נראה את הסקין בפעולה. וואו, אוקיי, כל פעם שאנחנו נותנים מכה אנחנו מפעילים טאב נגינה כזה. יש להם את מיקו שאנחנו יכולים להשמיד אותו פה. נכון, אוקיי, מיקו, לא, הוא הרג אותי עם המרית לפני שאני הרגתי אותו, וואו, אוקיי. אוקיי, לא, עבד לי המרית, באתי, אני בטוח שהמרית שלי תעבוד, והמרית פשוט לא עבדה אחרי. למה המרית שלי לא עבדה? למה המרית שלי לא עבדה? אוקיי, עכשיו המרית שלי עבדה, נכון? לא, עכשיו המרית שלי גם לא עבדה, פשוט הרגתי אותו רגיל. חבר'ה, יש לי מרית שאני צריך להשתמש בה. יש לנו מרית שאנחנו צריכים להשתמש בה. אוקיי, עכשיו המרית עבדה, והאם הוא ימות, האם הוא ימות, נראה לי שהוא ימות. לא, אוקיי, נשארנו 900 חיים. יואו, אוקיי, אני צריך להשתפר עם מורטיס. האמת שגם עם מורטיס לא שיחקתי איתו הרבה מאוד זמן, ויש לי אליו הייפר. האמת שההייפר של מורטיס ממש חזק. בואו נלך להרוג שם את מיקו. מיקו מת, אוקיי? ואני עכשיו בלתי נראה, אבל אני צריך להשיג מדוזות, חבר'ה. המשחק הזה זה לא נוקאוט, אנחנו חייבים להשיג מדוזות. המשחק הזה משחק מאוד מאוד רציני. לא יודע למה בזבזתי את הסופר שלי על הנקניק הזה, אבל לא נורא. אוקיי, ויש לי גם הייפר, חבר'ה. יש לנו גם הייפר, בואו נפעיל הייפר. ואני חייב לראייה אחת, לא יודע, בזבזתי קצת את ההייפר. הייתי בטוח שמתאם לי הסופר, וזה לא קרה. רגע, אנחנו מובילים עליהם בהרבה. אנחנו מובילים עליהם את האמת בהרבה מאוד. האם אני הולך למות? אוקיי, אוקיי, לא נתן לי להרוג אותו. סך הכל הסקין מאוד מגניב, הסקין מאוד מגניב. לא רע בכלל, חבר'ה, הסקין לא רע בכלל. ותראו את ה... אני מאוד אוהב את הבית שלי, שמחזיק מפתחות כזה של בית שיש לי על הקלרינט. מאוד מגניב. סך הכל סקין מאוד מגניב של מורטיס. בחיים לא חשבתי שאני אראה את סקוויד בויד בתוך ברול סטארס. איזה עזוי זה, תקשיבו. יאללה, בואו נעשה איזה כדור ברולר. נעשה כמה משחקים לחימום, אחרי זה אני אלך קצת לעלות גבים, וכל פעם אני אראה לכם משחק עלייה למספר מסוים בגביים שאני אחליט, לא יודע, 550, 600, 700, 750, 800, לא יודע כמה אני אגיע, אין לי מושג כמה אנחנו נגיע. אוקיי, אנחנו נגד פני, יש להם את ספייק. ויש להם את קלנס, יש להם את קבוצה די חזקה, שביט פה אותה, וגם את ספייק צריך להשתמש כאן וצריך להרוג גם את ספייק. אוקיי, הוא יכול להרוג אותי, האם הוא יכול להרוג אותי, כי אני הורג אותו, ואוקיי, 1-0, let's go. קצת חששתי שם שאני אמות לספייק, אבל בסופו של דבר הצלחנו לעמוד בזה. לא, אוקיי, קלנסי הורג אותי במכה אחת עם הסופר שלנו. אסור לי להתקרב אליו אם אין לי סופר בעצמי. אין לנו סופר בעצמנו, אסור לנו להתקרב אליו, כי באמת, באמת הוא מטורף. באמת שקלנסי מטורף ברמה... אוי, עכשיו הוא רמה 2, חייבים לשים גול מהיר. מהיר ביותר, קלנסי ברמה 3, מפרק את כל הקבוצה שלנו, ומשאיר לנו אבק. עוד שיש לי עכשיו הייפר, יש לי הייפר מוכן. בוא נראה האם ההייפר שלי יכול לעשות משהו. אוקיי, אוקיי, לא, אוקיי. נראה לי שהם יכולים לשים גול גם בלעדיי. האם ניטה תוכל לעשות שם משהו? אוקיי, יש לי עכשיו גם הייפר וגם סופר. יאללה חבר'ה, עכשיו זה גול. עכשיו חייבים לשים גול. אם אנחנו לא שמים עכשיו גול, אנחנו נאכל אותם. קלנסי רמה 3, חבר'ה. קלנסי רמה 3. זה הולך להיות קשוח. זה הולך להיות קשוח ביותר. בוא נחליף הייפר ונהרוג אותו, נהרוג אותו, ואם אנחנו יכולים להרוג אותו, וכן, נראה לי שכן, נראה לי שכן, נראה לי שכן, נראה לי שכן, לא, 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 הוא הולך להרוג אותי, ידעתי, חבר'ה, ועליתי אותו לרמה 3. אוי ואבוי לנו. אוי ואבוי לנו, מה שנקרא. חבר'ה, תנו לי את הכדור, חייבים לשים גול מהיר. חייבים לשים גול מהיר. אחרת אנחנו בבעיה. אם לא נשים גול מהיר, אנחנו בבעיה. רואים שלא שיחקתי עם מורטיס הרבה זמן, כי אני ממש ממש מתלוטה איתו, באמת שאני מתלוטה איתו, חבר'ה. אוי אוקיי, איכשהו פספסתי שם, הסופר שלי לא מספיק חזק כדי להרוג את הנקניק הזה. חבר'ה, תנו לי את הכדור. למה את מוסרת את הכדור לקלנסי? אמורה לסור את הכדור אליי, חבר'ה. לסור את הכדור אליי. יאללה, שימו שם גול, אתם 2 נגד 1. 2 נגד 1, ולפחות נשרוד את ה-20 שניות האלה נראה לי, ואז נוכל לנצח. אני רואה שהקבוצה שלי לא יכולה להתמודד פה עם הסיטואציה.
לא יודע איך אני מתמודד בנסיטואציה ו... אוקיי, סבבה חבר'ה, יש לנו את זה ומוטיס, שתי שניות, אחד, לא הספקתי לטעון את הסופר, אבל נראה לי שהייתי שחקן כוכב, לא הייתי שחקן כוכב, ספראוט עשה קצת יותר נזק ממני, העיקר שניצחנו חבר'ה, העיקר שניצחנו, וואלה לא היה קל בכלל, בואו נעשה משחק בתופסים יהלומים ואחרי זה אני אלך לעלות איתו גביעים ולחזור קצת לשחק איתו, אני עדיין מרגיש שאני לא משהו איתו, אבל לא נורא, אוקיי, אנחנו עם אמבר ו... קארל נגד, יש להם קולט, יש להם קבוצה חזקה חבר'ה, לא יודע אם קארל התחיל או לא, אוקיי, קולט, אוי, לא, יש להם גם בוקו, נתן גם את צ'ארלי, מלא, יש להם קבוצה באמת באמת קטלנית. יש להם קבוצה שגם מרפא וגם מה אני עושה? אני לא יודע מה אני עושה, אני יכול להורות שם אותה ואנחנו בורחים קצת, קצת אני בורח. בוא נראות פה את פוקו, אוקיי, פוקו מת וגם אוקיי, היא גנבה לי את היהלומים חבר'ה, היא גונבת לי את היהלומים, אני לא מאמין לכם, לא מאמין לכם שהיא גנבה לי את היהלומים. מה קורה פה? מה קורה פה? למה אני לבד? למה קרל שם בצד? אם אתם רואים שהקבוצה, שכל השלושה באים לאותו כיוון, אז מה זה עוזר לכם לעמוד בצד? אתם צריכים לבוא ולעזור לנו לעזור לנו בלעים. וחבר'ה, אנחנו מספיק יהלומים כדי לנצח את זה. לא צריכים לברוע חבר'ה, תרגו אותם. למה אתם בורחים? אתם שתיים נגד צ'ארלי, למה הם בורחים? תקשיבו, מה זה הדבר הזה? הם שתיים נגד אחד והם פשוט בורחים. מי היה מאמין שהם פשוט נמצאים ולהתבורחים? אני לא יודע מה קורה פה, חבר'ה, למה אין לי סופר? למה לוקח לי כל כך הרבה זמן להציל את הסופר? היה לי חסר מכה אחת בשביל סופר והייתי מפרק שם לשרור. תעשו משהו חבר'ה, תעשו משהו בבקשה. אוקיי, אני יכול להרוג אותה, הצלחתי להרוג אותה, ואני לא יכול לבד נגד שלושה, אני לא יכול. פוקו גם מרפא להם חיים, והקבוצה שלי באמת, באמת לא משהו. לא משהו הקבוצה שלי, אני מרגיש שאני משחק לבד. אני מרגיש שאני באמת משחק פה לבד, כדי להרוג כל כך טוב. אני יכול להרוג עם אמבר פה, תעזור לי חבר'ה. כי אמבר עוזר רק לזה. פשוט אני, נראה לי אני אברח, למרות שאני בדרך כלל לא אוהב לברוח, אבל אני רואה שאין לי ברירה. כמו שאני רואה שאין לי ברירה אלא לברוח. כמו שאתם רואים, או יופי, סוף סוף היא הרגה את... היא הרגה מישהו. וזהו, אין להם יותר מדי מה לעשות, אבל סוף סוף עשו מהלך טוב, סוף סוף הם עשו מהלך. כמו שצריך, תראו את 0-4 קר על חיית. טוב, לא יודע, בכל מקרה, עלינו לדרגה 3 עם מורטיס, ברונז 3. ברונז 3 מהקרדיטים. לא עוזר לי יותר מדי, טוב, אני ממשיך לעלות איתו גביעים, ואני חוזר. אוקיי, אם אני מנצח עכשיו, אני עולה ל-600 גביעים. בואו נראה, חבר'ה, אנחנו נגד קולט זהב מלא, אוקיי? קולט זהב זה מיין קולט. כל החיים שלו הוא שיחק קולט. יש פה גם ברוק, אוקיי? נראה שזה הולך להיות משחק לא קל בכלל, יש להם שלושה ריינג'ים. גם אנחנו קבוצה לא פריירית, חבר'ה, יש לנו קבוצה לא פריירית בכלל. רק צריך לעשות מהלכים קצת יותר חכמים מללכת ולקבל פה. ללכת להתאבד ולא עבד לך, וזהו, זה גול, חבר'ה. לא, זה לא גול, הוא פספס! לא, הוא פספס שערי כמור, מה זה היה? לא נורא, חבר'ה, הכל טוב. הכל טוב, אנחנו עדיין יכולים לנצח. עדיין יכולים לנצח פה את הדבר הזה. בוא'נה, הוא זורק עליי את ציפורים, מה זה הדבר הזה? הוא זורק עליי ציפורים. תקשיב, אני לא יכול להתקרב אליהם, ממש אשכרה הורגים אותי שנייה. בוא'נה, הוא זורק אנגרי בירדס. איזה סכים ציפורים. קלטתי את הבעיטה הזאת בזמן, קלטנו אותה בזמן. הם קבוצה קטלנית, אני אומר לכם. זה באמת קבוצה לא פריירית. עדיין רק עם אפס חיים, פשוט ממשיך להפציץ אותנו. אוקיי, הוא שבר רגע את השער של עצמו, איך הוא צחיק. איזה W, טיידמייק, שבר את הקיר של עצמו. האמת שהמפה הזאת לא טובה למורטיס, כי המפה פתוחה ואני... אני חושב שזה הולך להיות די קשוח, אבל... איך הוא בטוחה? איך הוא בטוחה?
אחי, אחי, אתה רוצה למות? אתה רוצה למות, אחי, למה אתם מתקרבים? אתה רוצה למות? אני עושה אני יכול להרוג אותו ואני מת. לא, לא, גם לא רק אותו וגם את. איזה פספוס, לא נורא, אבל תראו מה דראקו עושה להם שם. פשוט הורג את כולם, ונראה שאנחנו הולכים לנצח. אוקיי, אוקיי, עלינו ל... עלינו ל-600 גביעים, לא, משחק הכי טוב שלי. אבל 600 גביעים זה 600 גביעים, חבר'ה. ואם אני מנצח עכשיו, אנחנו עולים ל-650 גביעים. אנחנו נגד מורטיס, אדגר ופייפר. מעניין, אוקיי, לנו יש את טיק ואת דאריל, כדור בטעות היה אצלי. בואו נלך לנסות להרוג את אדגר פה. בואו אנחנו יכולים נראה לי לשים פה גול, אוקיי, let's go 1-0 קליל. עד שהם לא עשו הגנה טובה בכלל. לא היה להם הגנה בכלל, חבר'ה. לא היה להם הגנה בכלל, הם... לא נראה לי מכירים את כל הטריקים והשטיקים של דאריל. דאריל, יש לו דאבל סופר שהוא יכול לעשות מלא טריק שוטים, והאם זה גול? אוקיי, זה לא גול, זה פייפר שם הצליחה להשמיד אותו לפני שהוא שם את הגול השני. אני אנסה להרוג פה את מורטיס. או את פייפר, נראה לי אני אלך על פייפר. אחי פייפר ואני כנראה הולך למות, אני רואה איך למות. אני לא אמות, אבל בא לי לשנות. אחי קצת שיתמלא לי החיים. הבעיה היא שאין לי... לא, מה? בסוף מעצבנת. אחי, מה היא עושה? מה היא עשתה? היא בעטה לי... גרמה לי לבעוט בעיר עם ה... יש לי על ה... הכדור אל תוכה, באתי לכוון לבעוט אותו לצד שם, זה לא צלח. לא צלח, אבל נראה לי, לא, טוב. אדגר יכול לעשות צורות כאן, אדגר יכול לעשות צורות, יפי. נכנסנו את אדגר. גם פייפר קצת, נראה לי לפייפר אין גאדג'טים. לפייפר נראה לי אין גאדג'טים. לא, תקשיבו, פייפר. חסלת אותנו ולצרוק. לטס גו, אוקיי, עלינו ל-650 גביעים, 650 גביעים בדרך ל-700. אוקיי, אם אני מנצח עכשיו, אנחנו עולים ל-700 גביעים. לפני ה-700 גביעים, בואו נפתח פה סטארט דרופ, אולי יצא אגדי, לא יצא אגדי, אוקיי, אוקיי, הכל טוב, חבר'ה, הכל טוב. בואו ננסה לנצח את זה, חבר'ה. בואו ננסה לנצח, אנחנו משחקים עם דאריל ומו. המפה הזאת לא קלה למורטיס, חבר'ה, המפה הזאת לא קלה למורטיס. יש פה מורטיס, מו, יש להם את ג'ס. מעניין. מעניין. בואו ננסה ללכת מורטיס על מורטיס. ננסה ללכת מורטיס בתוך הפעילה. ומורטיס, אוקיי, הרגתי את מורטיס. ופשוט יש לנו כדור, אוקיי, לא עשינו הגנה קצת, קצת הגנה חבר'ה, אין מה לעשות, אין מה לעשות, יש לנו קבוצה לא פריירית. קבוצה לא פריירית, תמיד למשחקי העלייה הם, יודע למה מרגישים לי שהם הולכים להיות קשים. אני לא יודע למה, ואם אנחנו פשוט ללכת עם הכדור לתוך השער, לא, אוקיי, נטי שמה גול בתוך השער, let's go. let's go. בואו ננסה לשים גם את השער השני. מה הם עושים? אוקיי, הייפר, סופר, איפה הכדור, חבר'ה, איפה הכדור, איפה הכדור, לא, הוא הרג אותי. הנקניק הרג אותי, עשיתי הכל הפוך. שמתי קודם כל סופר, ואז הפעלתי הייפר, ואז לא היה לי סופר עם ההייפר, בקיצור. הכל היה הפוך. הפוך. לא נורא, רק צריך לשים פה עוד שער, ונקבל אותם את זה, ואם זה גול, אם זה גול, let's go. let's go, חבר'ה, 700 גביעים, ואנחנו בדרך ל-750, בואנה, 6-1, חבר'ה, פירקנו אותם, חבר'ה. פשוט פירקנו אותם. אוקיי, אם אני מנצח עכשיו, אנחנו עולים ל-750 גביעים. האמת שהמפה של הכדור פרולר התחלפה, אז עכשיו זו מפה קצת שונה. בוא נראה אם אנחנו נוכל לנצח ולעלות ל-750 גביעים. אוקיי, אנחנו נגד באבל, בול וג'ס. אוקיי. יש לנו דיינמייק שיכול לשבור פה את כל הקירות, ואז אנחנו יכולים לשים שערים בצורה די קלה. הבעיה זה בול. הבעיה זה בול, ואני רוצה להרוג פה את באבל. אוי אוי. באבל מתה. באבל מתה. גם בול יכול לשבור את כל הקירות. צריך לשים לב שהוא שובר לנו את הקירות פה. אם אנחנו יכולים, אוקיי, ידעתי שהוא יכול לשבור את הקירות. לפחות הוא שבר את הקיר בצורה לא כל כך חכמה.
נוכל לשבור אותה בצורה קצת יותר מעצבנת. בואו נלך לשים גול, חבר'ה. בואו נלך לשים גול, אני חושב שיהיה לו פה שנייה. חכה לכדור, ו... בואו להורג אותי ב... שתי מכות אם אני מתקרב אליו, אז אין לי... אין לי יותר מדי מה לעשות נגד בול ונגד באבל, הם שתיהם פשוט טנקיסטים מטורפים. אני יכול להרוג את ג'סי, הכי טוב שלי זה להרוג את ג'סי, כאילו מעבר לג'סי אין לי יותר מדי מה לעשות. כן, בול מקנטר אותי בצורה ממש ממש משמעותית. כל האלה עם שוטגנים מקרוב, בול, דאריל, שלי, פשוט מקסחים את מורטיס. אני אנסה להרוג פה את באבל, אני לא יודע, אני אנסה פה לעשות איזה מהלך, אוקיי? אוקיי, מהלך לא רע, חבר'ה, מהלך לא רע. אוקיי, אני יכול למצוא את הכדור, אוקיי? אוקיי, ננסה ללכת עם פשוט עם הכדור לתוך השער, אוקיי, זה לא עבד. יותר מדי איטי. יותר מדי איטי המהלך הזה, לא נורא. אבל הכל עוד לא ספגנו גול, אנחנו עדיין 1-0 צריכים לשרוד דקה בערך. לא, מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים פה נגד בול? אוקיי, אוקיי, הצלחתי, דיינמיק יותר נכון, הצליח לעשות פה הגנה. בוא חכה שנייה שיתמלא לי התקפה ונלך פה לג'סי. אנחנו יכולים, לא יכולים. חבר'ה, תורן של ג'סי מוריד מלא. מה אנחנו עושים עם התורן של ג'סי? לא, איך היא הרגה אותי? שמה עוד תורן למטה, הייתי בטוח שהרגנו לה את התורן. אוי ואבוי. 20 שניות חבר'ה, צריכים לנסות רק 20 שניות וזה שלנו. רק 20 שניות וזה שלנו. נראה לי שאנחנו יכולים לשרוד. נראה לי שאנחנו יכולים לשרוד, אבל שזה באמת יש להם קבוצה די טובה. יש להם קבוצה די טובה, אז... בוא נחכה חבר'ה. לא, הייתי צריך לעשות הייפר וסופר, מה אני עושה? שנייה אחת, יש חבר'ה, אוקיי. ניצחנו, זה היה להם קבוצה טובה, הייתה להם קבוצה. לא רע בכלל, העיקר זה הניצחון חבר'ה, העיקר שעלינו ל-750 גביעים עם מורטיס. זהו חברים, אני אנסה לעלות עם מורטיס מתישהו ל-1000 גביעים, ובכללי אנחנו ממשיכים לעלות ברולרים לרמה 30. היום אני כנראה אעשה לייב בצהריים, אז מי שרוצה לבוא ללייב תבואו, ותודה רבה שצפיתם בסרטון, אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.